שלום לכולם, אני מקווה שאתם מרגישים טוב בעזרת השם. חכמים אומרים, אין, הבן אדם בא לעולם לתקן את מידותיו. לתקן את מידותיו זה גם אומר שכל בן אדם יש לו תיקון מסוים שהוא צריך להמשיך מהגלגול הקודם שלו שהוא לא תיקן. כל נשמה יש לה פה תיקונים, אנחנו כבר לא נשמות שאין כבר נשמות חדשות בדור שלפני משיח. אז בן אדם צריך לראות מה הכי קשה לו ושם לפעול. חכמים אומרים שתינוק מתי שהוא מלא עם החיתול שלו והוא בוכה ולא נוח לו והוא צועק, הוא הרי לא יכול להגיד בדיוק מה מפריע לו, אבל הוא בוכה. והאמא תבוא ותנקה את צועת בנה. זאת אומרת שאנחנו צריכים לבכות להשם, והשם יעזור לנו, אמא הילאית, לעזור לנו לנקות את כל הצועה שהצטברה בנו. כי בן אדם, הוא צובר הרבה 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 חובות בכל זמן קיומו. והוא צריך לדעת שחכמים כשאומרים לא נברא עולם אלא בשבילי, זאת אומרת שהעולם הגדול זה העולם שאנחנו חיים בו, העולם הקטן זה הבן אדם, זה אני. אבל הקדוש ברוך הוא אומר שכל העולם נברא בשבילך. זאת אומרת שכל יהודי צריך להגיד בשבילי נברא עולם, למה? שאני אתקן את עצמי. אחד שהולך לרופא, הוא צריך לקבל טיפול, אבל אם הוא מבין שיש דברים שהוא יכול לשנות, ואז הוא כבר לא יצטרך את אותו טיפול, אז הוא מבין שיש משהו שהוא צריך לעשות מבפנים. חכמים, הרמב״ם אומר, מה זה תשובה? זה להתחרט, וידוי, שינוי מעשה. שינוי מעשה, פה כל הפואנטה, לשנות המעשים שלי. אם אני משנה את המעשים שלי, ושב ורפא לו. זאת אומרת, ניקית את עצמך, אתה מתרפא. זאת אומרת, ברגע שאנחנו נכנסים לתהליך שאנחנו מתחילים להיות בתשובה, התשובה עובדת על עצמי. אם אני מבינה מה עושה לי קנאה, מה עושה הכעס, איך הבן אדם סובל, איזה מרמורים בגלל שהוא כעסן, בגלל שהוא קנאי, בכלל, השורש להכל זה הגאווה. הכעס, הקנאה, זה תולדה של הכעס, של הגאווה. זאת אומרת שאם בן אדם ממש נכנס לתהליך של תשובה, עכשיו מה קורה? זה כמו בספורט. אתה רוכב על אופניים, כל עוד אתה במישור, בירידה, הכל טוב, אבל מתי שאתה מתחיל לעלות בעליות, זה קושי עצום. אבל אתה צריך להבין שאתה בעלייה. זאת אומרת שתשובה מבקשת ממני לשבור את המידות שלי. הגאון מבין אמר שאם בן אדם לא בא אדם לעולם אלא לשבר מידותיו. זאת אומרת שאני שובר את המידות שלי, אני הולכת בכיוון ההפוך למה שנוח לי. ואז זה דברים שמאוד קשים. ואז אני מתחילה לפתח מצב שאני מדמיינת מה טוב לי ומה לא טוב לי. אבל צריך לדעת שהמלבים אומר, מאז חטא עץ הדעת, החושים של האדם, מה זה מבולבלים לגמרי. מבולבלים והפוכים לחוכמה האמיתית. זאת אומרת שהוא יכול להגיד על טוב רע ועל רע טוב, כי יש דברים שאורסים, ממש אורסים את הבן אדם, ומצד שני יש לו כיף אדיר. אז הוא יכול להגיד לעצמו, זה טוב לי, וככה אני מרגיש שאני צריך לעשות, וזה הכי טוב, ובעצם הוא, זה רע גמור. איך בן אדם יכול לסמוך על עצמו? הוא צריך ללמוד המון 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 תורה, הרבה מוסר, ממש, שבפנים כבר הוא יהיה בתהליך של תורה ותשובה אדירה, בשביל להגיד שעכשיו מה שהוא עושה זה טוב. אז אם אני מבין שאני באתי לתקן משהו אחד, ובגלל שהמשהו הזה, הכל, יש הרבה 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 דברים שמשתלשלים ממנו, זה כמו ערימה של חוטים, שהם ככה סגורים, ואני מוזיזה חוט אחד קטן, ובעצם אני רואה שכל החוטים האלה קשורים למעלה לעוד משהו. אז תתארו לכם שאני מזיזה חוט פה למטה, וזה קשור עם פעמון למעלה, ואז אני רואה שהחוט הקטן הדק הזה, הוזיז פעמון למעלה. ואז אתה מבין כמה כשיש לך משהו לתקן פה בעולם הזה, בעצם עד שאתה לא מתקן אותו,
בן אדם יכול לסבול הרבה, כי הוא לא מבין מה הסיבות של הדכדוכים והצבויות וכל מיני אינוחויות למיניהם שקשורים לדבר הבסיסי הזה שהוא צריך לתקן, וזה בנפש, אבל צריך לגלות אותו, ובשביל לגלות אותו צריך לפקוט להשם, צריך לחפש, צריך לעשות תשובה בכל המישורים עד שאני מגיע לנקודה הזאת. כי יש שורש להרבה דברים, למשל הגאווה, יש שורש לכעס, לקנאה, לשנאת חינם, לכל מיני תאוות שהן לא טובות לי, שאני רוצה את מה שאצל השני, ללשון הרע. זאת אומרת שבן אדם עכשיו, איך הוא יעלה על הגאווה, הוא יכול לעשות לשון הרע, או קצת יש לו גאווה, אבל אומרים שאחד שיש לו גאווה, אז זה בטוח שיש לו קנאה, כעס, לשון הרע, יש לו שנאת חינם, הוא כעסן גדול, הוא גאווה, יש לו גאווה, הוא מחפש כבוד. זה השורש לכל, זה הגאווה. השורש לכל המידות הטובות זה ענווה. זאת אומרת, אחד שיש לו ענווה, אתה יכול להיות בטוח שיש לו אהבת חינם, שהוא לא מקפיד, שהוא ממש משתדל לא לעשות לשון הרע, שהוא לא כעסן, הוא לא מחפש כבוד. זה שני שורשים, ענווה וגאווה. זה שני השורשים שממנה משתלשלים כל הענפים. אז לפעמים בן אדם סובל ממשהו, צריך לחפש בשורש, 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 איך לתקן. כי לפעמים מתקנים, אתם יודעים, זה כמו הסבים, אתה גוזר אותם, ככה מקצץ לתה למעלה, אבל יש הסבים שצריך להוציא אותם מהשורש, כי אם לא, הם שוב פעם יגדלו. אז תיקנת, היית אלה טוב יומיים, ועוד פעם אתה חוזר. אז בעזרת השם שיהיה לנו סייעתא דשמיא, שנצליח לתקן מה שבאנו, את הסיבה היחידה שבאנו לתקן בעולם הזה. הנשמה יורדת לעולם, יש לה לתקן משהו, ואחר כך זה, הבן אדם מתחיל לראות ניסים. שיהיה לנו סייעתא דשמיא ושנצליח. יום טוב לכולם.